זהו, ברגע שהכנסתם לסרטון, מעכשיו אנחנו מדברים רק על בריאות. אני עליתי על דרך המלך, לא יאמן איך נפל לי הסימון. ב-150 בת לשעה אני מביא עוזרת שחותכת לי, אתם רואים, מה שאתם לא רוצים. אני שוטף, אני עושה את הקניות, היא יכולה לעשות גם קניות במקומי, אבל לא רציתי. חגיגה התחילה, פפאיה, אבטיח, מלון, קרוב, מלפפון, עגבניות, אני עושה מלא שילובים, לימון, גם בדברים. ואז בעצם יש לי הכנות לכל השבוע, אפילו בקופסה עם בצל הכנתי, שכל דבר שאני מוסיף אני יכול לשים לו בצל, כל מה שאני מכין. ופטריות, באמת פתרון שרק בתאילנד הוא אפשרי. בישראל, בישראל חבל על הזמן. נורמלית. רק פה אפשר לחגוג עם סלטים. הכל חתוך, הכל מוכן, אבטיח. נורמלית. חתפוחים וכמויות.